זה נתן רכוש גדול לספרות שלנו, לספרות חז"ל? מה אתם חושבים על זה? כל הזמן אין הסכמות. הוויכוח, הדיון, השאלות, זה מה שהחזיק את היהדות חיה וקיימת. הספרות שלנו מלאה בוויכוחים, בפולמוסים, כמו שאתה אומר, בפלפולים. זה יכול להיות שמאי והלל, זה יכול להיות רבי יהושע ורבי אליעזר, רבי עקיבא ורבי ישמעאל, ואחר כך רבא ואביי. זה ימשיך כל הזמן, וזה החזיק את היהדות באופן פרדוקסלי, דווקא חי. לא הייתה דעה אחת מונוליטית, דעה אחת לדעתי זה היה מתייבש. מה שמחזיק את החיים ואת התסיסה ואת הערנות, זה דווקא העובדה שכל הזמן אנשים לא מסכימים זה עם זה, ומתווכחים בכבוד, מתווכחים זה עם זה, בסוף גם מגיעים לאיזושהי החלטה והולכים הלאה. זה החיות של היהדות, לפי הבנתי. עכשיו אנחנו מוצאים איזה סוג פלפול מותר וקשר ואיזה לא, לא? של איזה פלפול, איזה מחלוקת היא לשם שמיים או שלא לשם שמיים, כמו שכתוב באבות. אבל הגמרא גם אומרת שבית שמאי ובית הלל, אף על פי שהפליגו בדעות, התחתנו בנות של זו עם בנות של זו. בימינו יש לנו אולי את התסיסה ואת החיות היהודית של הפלפול, אבל לפעמים, לא שלא מתחתנים, אפילו לא מדברים זה עם זה. או לא אוכלים אצל אחד השני בבית, לא שותים כוס תה. אתה צודק, אתה נוגע פה בנקודה לדעתי מאוד כואבת. אנחנו ממשיכים את הוויכוחים, אבל איבדנו את הכבוד שמאחורי הזכות שלך לחשוב אחרת ממני. אתה הזכרת, התלמוד אומר שבית הלל ובית שמאי נחלקו במאות דוגמאות, אבל קיבלו זה דעתו של זה, וגם כאשר החליטו שההלכה כבית הלל, בית שמאי קיבל עליו את ההכרעה שההלכה כבית הלל, למרות שבית שמאי חשב שהוא צודק. יש פה איזה דבר מאוד מרתק. אני יודע שאני צודק, אבל אני חי לפי ההחלטה, מה שקבע הרוב, והרוב קבע בשבילי אחרת. וזה עניין של הכבוד אל הדעה האחרת, הנכונות לשמוע דעה אחרת, ונכונות לחשוב שגם אחר אולי צודק, או לפחות מבחינתו הוא צודק, או לפחות מותר לי לכבד את זכותו לחשוב אחרת. זה קצת נעלם בתוך היהדות, אני חושב, בדורות האחרונים, מכל הכיוונים. הרפורמים מול האורתודוקסים, הנאו-אורתודוקסים מול האולטרה-אורתודוקסים, החילונים מול הדתיים. אתה נוגע בבעיה מאוד מאוד קשה, אבל אולי זה ייפטר יום אחד, אולי. ננסה, נעבוד. נעבוד. בינתיים, כל הגישה של המשנה והגמרא, כמה מדרשים, אולי זה לפרש את התורה. לפי מה שאמרת, כמו שהם מבינים את התורה. נכון. אבל לפעמים משתנים את הפשט של המקרא, של התנ״ך כולו לגמרי, והם בונים בניין חדש. נכון, חלוטין. עכשיו, אם אנחנו לוקחים את הרעיון של חז"ל, וגם אמרת שזה משתנה 3,000, יש לנו את הרשות להמשיך ללמוד ולהמשיך להמציא פירושים חדשים? רשות, אנחנו עושים את זה כל הזמן. אנחנו כל הזמן עושים את זה. רש"י במאה ה-11, הרמב"ן במאה ה-13, הרש"ר הירש במאה ה-19, כל הזמן אנשים קוראים מחדש את הטקסטים ומפרשים פירושים חדשים, וזה מה שמסכת אבות אמרה בצורה מפורשת, הפוך בה והפוך בה, דחולה בה, הכל בתוכה. מה שקרה ביהדות, לא קרה באף דת אחרת, טקסט הפך להיות מרכז הדת. מרכז הדת היהודית הוא הספר. אנחנו עם הספר. הרב הוא זה שיודע לקרוא את הספר, הוא זה שיודע ללכת לספרייה. אם הולכים היום באיזו שאלה למישהו, הוא אומר, רגע, הוא הולך לספרייה שלו, או למחשב, לא חשוב. הולכים לספרים, והספרים נשענים על ספרים. אז השולחן ערוך יכול להישען על הרמב״ם, אבל הרמב״ם נשען על הגמרא, והגמרא על המשנה, והמשנה על התורה, כל הזמן מפרשים, ולפעמים באמת אתה צודק, הפכו מצד אל צד. התורה אומרת, לא תבשל גדי בחלב אמו, נכון? 3 פעמים? פשוטו, לא זה לא. תבשל, זה לבשל. לא לאפות, לא לצלות, לא ברבקיו, זה לבשל. אפילו לא לאכול. גדי זה גדי. לא לאכול, גדי זה גדי. גדי זה גדי. גדי זה לא תרנגולת, וגדי זה לא בופלו. וחלב אמו, זה חלב אמו, ולא חלב סבתא שלו. פשוטו, לא תבשל גדי בחלב אמו. לא נאמר שאסור לאכול, לא נאמר שאסור למכור. כתוב רק לא לבשל, זה פשוטו. כמו שאני מבין פשוטו, ואני מבין עברית, לא, תבשל, גדי, בחלב, אמו, כל מילה ברורה כאן. והנה, באו חז"ל, אחרי הרבה מאוד שנים של תורה שבעל פה, זה המשנה והתלמוד, ואומרים שלבשל זה לא רק לבשל, זה גם לבשל, זה גם לצלות, זה גם לאכול, זה גם למכור, זה הכל. וגדי זה לא רק גדי, גדי זה גם פרה וגם בופלו,
ובהתחלה לא אוף. אתה יודע שבתלמוד עוד אתה יודע, בתלמוד עוד אכלו אנשים אוף עם חלב. כלומר, הם לא ראו עדיין את האוף, את התרנגולת, בתור בשר כמו גדי. יותר מאוחר גם לא אכלו כבר תרנגולת עם חלב. היום יש אנשים שלא אוכלים דגים עם חלב, כי הדגים זה נראה כמו בשר שנראה כמו בשר. אז זה כל הזמן התפתחויות, ולא יודע מה הקדוש ברוך הוא למעלה חושב על העם שלו. הוא אמר, לא תבשל גדי בחלב אמו, ואנחנו הפכנו את זה לחצי מהחיים של היהודים. בשר וחלב ופרווה ושלוש שעות ושש שעות, כל העולם הגדול הזה, זה התפתחות. ועם ההתפתחות הזה, ועל הרעיון שצריכים לבדוק אם זה תורה מן השמיים, דברי חז"ל, איך אתם רואים, מה אתם חושבים? על הגישה אל כל מצווה שכתובה בתורה ובחז"ל. אנחנו עושים את זה כדת או כתרבות יהודית? כן, שאלה מאוד קשה. קודם כל, הרבה מאוד מצוות כבר לא מקיימים, בגלל הזמן שהשתנה, למשל, מצוות שמיטה. לפי התורה, בוא נזכיר למי שלא זוכר, פעם בשבע שנים לא צריך, לא עובדים את האדמה, ויובל, פעם ב-49 שנים, יש יובל שזה בכלל לא עובדים את האדמה וכל העבדים משתחררים וכו' וכו'. הנה דוגמה של מצווה שלא מקיימים אותה. מצוות יובל לא מקיימים בכלל. מצוות שמיטה, מצוות שמיטה כמעט בארץ, רוב האנשים לא מקיימים גם בהקשר הדתי, כי אי אפשר בחברה המודרנית כל שבע שנים לא לעבוד את האדמה. אז אתה יודע, מוכרים את האדמה ללא יהודים. פרוסבול. ופרוסבול וכל העקרונות האלה. הנה דוגמה. איך הלל העז ליצור את הפרוסבול? התורה אומרת שבשנה השביעית כל ההלוואות בטלות. זה יפה בתקופה של התנ״ך, כי מה זה הלוואה בימי התנ״ך? שכן בא אליך הביתה, מבקש קצת גרעינים לזרוע בשדה, או כמה פסוס, כמה כסף לגמור את החודש. זה הלוואות קטנות. היום יש הלוואות של מיליונים, היום יש הלוואות של מיליארדים. אי אפשר לבטל את ההלוואות כל כמה שנים. אז הלל הזקן, כבר במאה הראשונה, סוף המאה הראשונה לפני הספירה, הרגיש בבעיה, והוא ביטל מצווה מהתורה. אמנם הוא לא אמר ביטלתי מצווה מהתורה, זה הנקודה. הוא לא אומר ביטלתי, אלא מצא את הטכניקה שאפשר לעקוף את המצווה של התורה. באותה מידה התורה אומרת עין תחת עין, ואני מבין עברית. עין תחת עין, פירושו, הוצאת לי עין, אני אוציא לך עין. זה פשוטו. באו חז"ל ואמרו לו, פרשו, זה לא עין תחת עין, אלא הנזק של העין, משלמים את הנזק. זה שוב דוגמה שחזרו לתורה ופרשו אותה בצורה חדשה, וככה התקבל. ודוגמאות לכך אפשר להביא מכל הכיוונים, כמעט מכל ההלכות של התורה, כך קרה. אנחנו פרשת כי תצא, אנחנו קוראים השבוע על בן זורר ומורה, גמרא סנהדרין מבטלת אותו לחלוטין לא מהחלה. לא היה, היה ולא יהיה. לא היה ולא יהיה ולא עתיד להיות, לא היה ולא נברא. אז למה זה כתוב בתנ"ך? למה זה כתוב? בשביל ללמוד.